אם אנחנו לומר מסכת בבקמה דף מ"ט, אנחנו נתחיל מהמשנה בסוף מ"ח עמוד ב' למטה. אז שור שהיה מתכוון לחברו והיכה את האישה ויצאו ילדיה פטור מדמי ולדו. פעם הנושא שלנו היום, היה התשלום הזה על ולדו, שזה ידוע מהפסוק כי ינצו אנשים נקפו אישה הרע ויצאו ילדיה ולא יהיה אסון, אנוש יענש כאשר השית על הבעל האישה ונתן בפלילים. זה מקרה שכבר דיברנו. ש... שני אנשים רבים, בטעות, אחד מהם מכה אישה הרע, יצאו ילדיה, בעצם מפיל... יש הפלה כאן, אם לא יהיה אסון, כן, שדיברנו כמה אפשרויות כבר, בואו נגיד לפי הפשט, בעצם האישה לא מתה, אם הוא לא מתחייב בנפשו, אז הוא משלם את מפלדות, אם הוא כן מתחייב בנפשו, בעצם צריך להיהרג, כי הוא הרג אישה, אז יש דין כמלי בדירה במיניהם. זה, וזה אנחנו לא עוסקים היום. אבל אנחנו עוסקים במקרה שהוא כן משלם דמי ולדות, אוקיי? Okay? וטיל כאשר ישית על הבעל האישה ונתן בפלילים. Okay? ובעצם לומדים משם, שכבר למדנו, שהדמי ולדות הולכים לבעל. אז עכשיו, זה פסוק שמדבר על שני אנשים שרבים. Okay? ובעצם כל הנושא הזה, וזה סתם נושא מאוד מעניין, במיוחד לאנשים ש... שעוברים חלקיונות וכאלה, האם יש שווי, אבל בכלל זה נושא מעניין, האם יש שווי לבלעד? לד... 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 ובעצם החידוש כאן שאין באמת שווי לבלעד. אבל מה? התורה חידשה שאנחנו משלמים בעד הבלעד, אוקיי? בעצם יש חידוש כאן, ואם כן, החידוש זה רק אם זה איש שמכה, כמו בפסוק. ולכן המשנה התחילה עם זה. שאם זה מקרה מקבילה בשור, שהשור מתכוון לחברו ו... כאילו, לא בדיוק חברו, מדובר להקות, לנגוח בגבר, והיכה אישה ויצאו ילדיה, פטור מדמי ולדות. כאילו, כל העניין של התשלום ולדות לא רלוונטי בשור שמכה. זה רק אדם שמתכוון לחברו והיכה אישה ויצאו ילדיה, משלם דמי ולדות. ולעד באנשים, זה רק, יש רק חיוב כשזה איש ולא שום. זה מה שהמשנה uh, מציין. עכשיו המשנה אומרת עוד כמה דברים. כיצד משלם דמי ולדו? איך אנחנו מעריכים את השווי של הוולד? אז אומרים, שמין את האישה כמה היא יפה עד שלא ילדה, וכמה היא יפה מי שילדה. וזה משהו שגם ראינו, כן? שבעצם איך, או, איך אנחנו אומרים מה הערך של הוולד שעכשיו איננה? שאינו, איך אנחנו עורכים השומה, אז אומרים, בואו נראה מה השווי של אישה בשוק כשהיא בהיריון, מה השווי של אישה בשוק שאינה בהיריון, ואז נדע בדיוק את השווי. רשב"ג אומר, מה פתאום, ואני אז, עכשיו אסביר רשב"ג כפי הבנה אחת, נראה בהמשך שיש שתי הבנות שונות לגמרי באיך רשב"ג חולקת הנקמה. אז אמר רבן שם בן גמליאל, אם כן, כשהאישה יולד משבחת, הוא אומר, מה פתאום? אתה מתכוון בכך להגיד שאישה בהיריון שווה יותר, וברגע שאין לה ולד היא שווה פחות, אבל איך יכול להיות? הרי אישה, אחרי שהיא יולדת, היא עולה, אוקיי? וכאן יש משהו מאוד מעניין, כאילו, מה השווי של אישה בהיריון? כי כשדיברנו על הפרה בהיריון, אמרנו, פרה בהיריון שווה יותר, כי זה בעצם יש שתי פרות. אבל כשמדובר באישה, דווקא אישה בהיריון ורוב המפרשים מסבירים מה העניין כאן, הרי היא מסוכנת, אולי היא תמות, כאילו הרבה נשים מתו בהריונות, ודווקא או, אפשר להגיד במידה אחרת, אישה משתמשים בה ל... כן, אם, אם בדרך כלל כשעושים את השווי, עושים את זה לפי שוק העבודה. עכשיו, אישה בהיריון היא פחות טוב מבחינת שוק העבודה, היא עייפה, חלשה, מתפקדת פחות. אז היא דווקא שווה יותר כשהיא לא בהריות. אז אם נעשה את זה ככה, כן, נ, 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 נהיה במינוס, כאילו, האישה דווקא שווה יותר לאכל, ואם כן, זה כאילו הוולד שמוריד את הערך של האישה. אז לכן הוא אומר, זה לא הדרך. אין השמין את הוולדות כמה הן יפות, ונותן לבן, okay? אוקיי? עורכים השוואה, כאילו עורכים השומה. כמה ולד שווה בשוק, אוקיי? מה זה, איך ולד יש לו שווי בשוק? זה די פשוט. אם יש שפחה בהיריון ואנחנו מוכרים אותה, אוקיי? ומוכרים, אפשר בעצם למכור את הוולדות שלה. כאילו מישהו יכול, דיברנו על זה מקודם, שמישהו יכול לקנות את הפרה ולהשאיר לעצמו את הוולדות, נכון? או משהו כזה. מישהו גם יכול למכור את הוולדות של השפחה שלו. כאילו למדנו כבר שכן... מזווגים אותה עם עבד עברי, כן, כדי שיהיו לה ולדות, כאילו הוולדות יש בהן ערך. אז מה הערך שמישהו שהיה מוכר ולד? כאילו, למכור בן אדם שחי זה משהו אחר מלמכור ולד. אז רואים מה הערך שמישהו היה קונה את הוולדות של שפחה מסוימת, כאילו שהוא יכול למכור לחברו את הערך של, כאילו, את הוולדות העתידות של השפחה, ואז אנחנו יודעים את הערך. אז הוא בעצם חולק על ה... כאילו... אם זה הוא קוטע יד, אז אומרים, אוקיי, כמה עבד היה שווה עם היד וכמה עבד שווה בלי יד. אוקיי, זה אפשר. אבל אישה עם ולד ובלי ולד, היא דווקא פחות עם ולד, ולא יותר. אז הוא חולק, זה הבנה אחת ברשבר, נראה בהמשך שיש כאלה שחוקים, יהיו שתי הבנות לדבריו. ובדיוק במה הוא חולק על תנקה. ונותן לבעל, וגם הוולד, הדמי ולדות, מה שהם יהיו, אוקיי, איך שהם שמים, כאילו לפי איך שאני הסברתי, תנא קמא ברשב"ג, חוקים על איך עורכים את השומה. עכשיו, אבל הכסף בטוח שנותן לבעל, וזה למדנו, כי כתוב, יוש... כאשר כן, ראשית, על הבעל האישה, כאילו זה הבעל שמקבל את התשלום. ואם אין לבעל, מה אם אין לבעל, מה אם הבעל מת, אז נותן לי אושר, זה לא הולך לאישה. זה הולך ליושרים של הבעל. אבל הייתה שפחה ונשתחררה או גיורת? מה אם האישה... אוקיי, okay, עכשיו זה קצת מוזר. כי המשנה מתארת מצב שהאישה היא שפחה או האישה היא גיורת. אבל בעיקרון זה לא מה שמעניין את המשנה. מה שמעניין את המשנה זה שאנחנו מניחים שאם היא שפחה ונשתחררה, היא התחתנה עם עבד שהשתחרר, שהוא בעצם גר. או גר. אם הגיורת היא התחתנה עם גר. ואז אם הוא העיקר כאן חסר בן הספר, שזה הוא גר, או הוא אבק נעני ששוחרר, מה החשיבות? כי אין לו יורשים. אז אם אין לו יורשים, מה קורה? פטור. זאת אומרת, אם מישהו אמור לשלם תשלום למישהו שאין לו יורשים, אז אם הוא מת, מה קורה? זכר המזיק, כאילו המזיק לא ישלם כלום. כי מה קורה? כל הנכסים שמגיעים למישהו שהוא גר או עבד שנשתחרר לאחר שהוא מת, או גם כשהוא בחיים ואז מת, כל נכסים אלו הופכים להפקר. ועכשיו המזיק הוא, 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 הוא בעצם יכול להיות הראשון לזעקות מן ההפקר, ולכן הוא אפילו לא צריך לשלם כלום, כי ברגע שישלם הוא יזכה בחזרה הכסף והוא פטור מתשלום. Okay? אז זה דרך שבעצם לא משלם. אבל חוץ מזה, מה למדנו במשנה? שור משל... לא משלם על דמי ולדו. שור שמזיק, כאילו הבעלים לא משלמים, אדם המזיק כן משלם, זה על פי הפסוק בתורה, אבל יש מחלוקת, כרגע אנחנו מבינים את המחלוקת, איך עושים את השומה, האם לוקחים את האישה בהיריון מינוס אישה שלא בהיריון, וחשב"ג גומר, זה דווקא יצא הפוך על הפוך, כאילו זה היא פחות ערך כשהיא בהיריון, ולכן לוקחים את זה על פי עוולה, וזה הולך לבעל, ו... אם הוא מת, הוא הולך ליורשים, ושפחה או נשחררה או בעצם גר או עבד שנשתחרר, דווקא פטור המזיק מתשלומים האלה. זאת אומרת, זה לא הולך לאישה, אוקיי? אם האישה עדיין בחיים והוא מת, היא לא מקבלת את זה בכלל. עכשיו, הדבר הראשון שאנחנו נעסוק בו זה השור. לפי המשנה, שור המזיק, אישה בהיריון, אין תשלומי ולאן בכלל. אבל אולי זה לא בדיוק הכוונה, והגמרא עכשיו מנסה לראות, אולי יש מקרה שהשור לשלם, ובאמת אולי אפשר לדייק כך מהמשנה. כי מה המשנה אמרה? שור שהיה מתכוון לחברו, והיכה את האישה, ויצאו ילדיה פתאומית מהוולדות. אז הגמרא עושה דיוק. תם, מה זה מתכוון לחברו? זה נשמע בגלל שהתכוון לחברו והיכה את האישה, בגלל זה הוא פתאומית מהוולדות. אבל... מתכוון לאישה, אם הוא באמת התכוון להכות את האישה ויצאו הוולדות והיא הפילה, אולי משלם דמי ולדות. כאילו זה נשמע שכן ישלם, בגלל שהיו, יכולים, כן, ניסחו את זה במקרה מאוד ספציפי. התכוון לאיש, והיא כאישה הרע. אם הוא התכוון לאישה ויצאו ולדות, אז אולי באמת בא לשורש שלם. אבל אם כן, אם זה הדיוק מהמשנה, זה חולק, לא מצב את תיופתא דרבה דבר אבא, זה חולק על מה שהוא אמר. דעה, ואיך רב אדבר אבא יכול בעצם ללכת נגד משנה מפורשת? דאם רב אדבר אבא, שפכים שנתכוונו לאישה פטורים מדמי ולדות. גם אם התכוונו לאישה פטורים. אז אמר לך רב אדבר אבא, הוא הדין ואפילו נתכוונו לאישה נמי פטורים מדמי ולדות, כאילו רב אדבר אבא יכול לקרוא את המשנה ככה. נכון שכתבו, התכוונו לאישה, אה לאיש, אבל גם אם התכוונו לאישה פטורים מדמי ולדות. עכשיו הוא צריך להסביר, אז אם כן, למה כתבו התכוונו לאיש? אחד קטן לשור שהוא מתכוון לחברו, אי, איידי דקבלן סייפה, אדם שהוא מתכוון לחברו. ולמה עשו את זה? בדרך הכתיב קרא, כאילו, כל הדין של הגבר שמכה איש אחר, כאילו, מתכוון להכות איש אחר, ונגע כאישה רע, זה איך שהפסוק מתאר את, הס, את הסיטואציה. ולכן, כתבו את זה ככה באיש, ולכן... המקרה המקביל למשור כתבו את זה ככה, שמישהו התכוון להעקוד מישהו אחר, ובטעות, כן, הגף יישארה, וזה. אז בעצם, לכן קטן הראשון, גם נעמי שור שהיום מתכוון לחברו. אז אי אפשר לדייק את זה בכלל, זה סתם עניין ספרותי כדי לתאם את זה למקרה השני, והמקרה השני נכתב דווקא ככה בגלל שזה איך שכתוב בפסוק. אז עכשיו, אבל, עכשיו אנחנו נעמד... שיש כמקרה כן שיש תשלום דמי ולדות של שור. מתי זה? לא שור שנגח אישה הרע רגילה, אלא אמר פאפה שור שנגח את השפחה. אם היא שפחה זה משהו אחר. למה? כי שפחה זה רכוש של מישהו. כן, אישה היא לא רכוש, זה עוד הוכחה שלמרות ש... כל הדברים נגד נשים פה ושם בתורה, וזה השם שיכול לבעל אולי, אבל... הם לא חושבים שהאישה היא רשות הבעל, אוקיי? וזה למדנו הרבה בסדר נשי, היא לא רשות הבעל. אבל שפחה היא כן רשות האדון. זה, כולם מסכימים, גם עבד, גם שפחה. אז שור שנגח את השפחה ויצאו ילדיה, משלם דמי ולדו. דווקא שם יש כן תשלום על דמי ולדו. אם השור נגח, מי טיימה, אוקיי? לא תאהבו את זה, וזה כבר ראינו כמה וכמה פעמים. אבל אני אומרת שזה בעצם בא להגיד משהו אחר, אבל בצורה לא נעימה. אמרת מה אבררת בעל מלכודא הזה. זה כאילו הוא הזיק חמור מעוברת, אוקיי? כן, וחמורה וחמור, מעוברת, הרי זה, יש תשלומות דמי פלדות, אז גם לאישה. למה העבד כמו החמור? דאמר כך, שבו לכם פה עם החמור, כן, הוא מפורסם מהעקידה, כן, שהוא אומר לשבת עם החמור, ואומרים, כשהאברהם אומר לשני העבדים שלו, עם הדומה לחמור, אוקיי? זה, הם כמו חמורים, עכשיו, הם לא כמו חמורים, זה לא בעצם בא ואומר, הם לא אנשים וזה, זה סתם בא להגיד, איך שאני רואה את זה, שהם רכוש האדום. כמו שהחמור זה רכושו, גם השפחה היא רכושו. ושוב, כל הדבר הזה בכלל קשה לנו לקבל, כי אנחנו לא חיים בעידן שאנחנו, או לפחות, אנחנו... <laughs> נשמח לחשוב שכך, אולי יש מקומות בעולם שכן עדיין יש עבדות מהסגנון הזה, אבל אנחנו כבר אין לנו עבדות מהסגנון הזה, וזה גם כל המחפשים עוברים, כאילו כל העבק נני, זה, זה לא קיים בימינו, אבל אז באמת היו חלק מהרכוש של האדם. אוקיי, okay. אז זה הכל לעניין השור. בסוף כן יש איזשהו מקרה שהשור כן ישלם דמי ולדות, אבל זה בשפחה, לא באישה. כן, okay. כיצד משלם דמי ולדות? עכשיו אנחנו נעבור ל... שנה, ובעצם לשתי הבנות במחלוקת רשב"ג תנקה. דמי ולדו, אז קודם אומרים דבר אחד, שהמשנה, לפני שנגיע לרשב"ג, המשנה דיברה על דמי ולדות, אבל יש לא רק דמי ולדות, וזה מה שדיברנו לפני כמה ימים, יש גם שבח דמי ולדו. יש זה שהבהמות, זה, סליחה, ההיריון משבח את האישה, כאילו זה, היא, היא גדולה יותר, שזה דווקא היה דבר חיובי, שהאישה גדולה, יש לה נפח, זה נראה כמשהו חיובי יותר. אז אומרים דמי בלדות, וכאן באלף זה מפנה להגהות הבא, וזה אמור להוסיף ו' כאן. אז דמי בלדות ושבח בלדות מבעלה. כאילו אומרים זה לא רק דמי בלדות, יש גם שבח בלדות. יש זה שהאישה יש לה יותר בגוף, כאילו היא יותר גדולה, זה, זה כבר יש לזה שווה. אוקיי? Okay? אז צריך להזכיר גם את זה במשנה. אז אומרים רכי נמי כמר, זה באמת כוונת המשנה למרות שלא כתוב אצלנו. כיצד משלם דמי ולדות ושבח ולדות, איך אנחנו עושים את השומה לדבר הזה, כאילו לא רק לדמי ולדות, לבלד עצמה, גם זה שהאישה היא שווה יותר בגלל הגוף שלה גדולה, גדול יותר. שמים את האישה כמה יפה, עבד שלא ילדה וכמה יפה מי שילדה. זה תענקמה שלפי תענקמה זה כנראה, הוא חושב שהערך של אישה גדולה יותר גם מבחינה הגוף, שהגוף גדול יותר. וגם שיש לבלד בתוכה, שזה למדנו שרשב"ג בעצם חולק, או כך הבנו את רשב"ג, ובואו נראה את רשב"ג עכשיו. אמר רשב"ג, אז מה שעשינו כרגע, הוספנו שבע פלדות לתמונה גם. אמר רשב"ג, אם כן, שהיולדת משבחת, כאילו, זו שאלה ריטורית, כאילו, אז, זה לא ריטורית, אבל שהיולדת משבחת, כאילו, הכל הפוך ממה שאתה אמרת. אחרי ההיריון היא שווה יותר, כי היא שרדת הריון. או כי היא כבר לא חלשה כמו שהייתה בזמן הרי. אז מה מייקה אמרת, קודם שואלים מה בדיוק הוא מתכוון, כי לא היו בטוחים במה שאני אמרתי. אז אמר רבא, הכי כמה, וכי אישה משבחת קודם שתלד יותר מלאחר שתלד? כאילו רגע, האם היא שווה יותר, וזה בדיוק איך שהסברנו, כפי רבא, האם היא שווה יותר לאכל? כן, לפני הלידה? כשהיא בהיריון? לא. הלא אישה משבחת לאחר שתלד יותר מקודם שתלד. שוב, או משום סכנה, או משום חולשה, כן? או משום שחששו שהיא תמות, אז כל הזמן שהיא ברעיון לא יודעים אם היא תשרוד או לא, אז היא שווה פחות. ואחרי שהיא שורדת את הרעיון, רואים, אה, וואו, היא, היא עכשיו, כן? היא ממשיכה לחיות, אז יופי, היא שווה יותר. ו או כמו שדיברנו, שבשוק העבודה היא חלה שם יותר. אחרי הלידה היא כבר חוזרת לעצמה, אולי לא, באופ לא באופן מיידי, אבל כן, על כמה קצת זמן. אלא, הוא אומר מה עושים? שמעין את הבלדות ונעונים לבא. אוקיי? זה הפירוש שלו, זה הפירוש שאנחנו גם קראנו, איך שקראנו, תהיה את המשנה. ונביא ברייתא לחזק את עמדתו. תעניין עמי הכי, וכי אישה משבחת קודם שתלד יותר מאחר שתלד, ולא אישה משבחת לאחר שתלד יותר מקודם שתלד. אלא שמין את הבלדות ונעונים לבא. זה מילה במילה איך שהסברנו את דבריו, אז יש לנו ברייתא לחזק. עכשיו נעשה בדיוק אותו דבר לרבא, נביא פירוש אחר. פירוש רבה, לעומת רבה. ונביא ברייתא, ואז מה שנעשה, כי שתי הברייתאות בטוח שהם דברי רשפג, ואז נגיד, אבל רגע, יש ברייתא אחת שמציגה את רשפג ככה, ויש ברייתא אחרת שמציגה את רשפג בצורה אחרת, יש סתירה בין הברייתאות, ונצטרך להסביר את הסתירה. אז זה בעצם המבנה, מה שנראה עכשיו. אז עכשיו אנחנו בפירוש השני, לפני שנגיע לסתירה בין הברייתא. רבא אמר, הכי קטן, וכי אישה, עכשיו, בואו נזכר לפני שנקרא את זה. מי מקבל את הוולדות? כאילו, למדנו שמדובר לא רק בדמי ולדות, גם שבע ולדות. ומי מקבל את התשלום הזה לפי המשנה? כן? Okay. הם הולכים לבעל, נכון? זה, הוולדות הולכים לבעל, זה ידוע מהפסוק. אבל אומר השבג, ולמרות שתנקמה לא אמרו שזה הולך לבעל, אנחנו מניחים שתנקמה מתכוון שזה הולך לבעל. ועכשיו, לפי הפירוש של רב, הוא לא חולק על איך עושים את השומה, אלא על משהו אחר. ובואו נראה. רב אמר, וכי אישה למי שיולדת משבחת ואין, אוקיי. קודם כל, שימו לב, הוא לא מדבר על דמי ולדות בכלל. הוא מדבר על השבח ולדות שאפילו לא הופיעו במשנה ב... ב... בפרט. אנחנו היינו צריכים להוסיף את זה למשנה ולהגיד, זה כאילו זה מופיע במשנה. ובעצם הוא אומר, רגע. האישה בהיריון, שעכשיו היא, יש לה נפח יותר גדול, והיא שווה יותר בגלל זה, אוקיי? כרגע אנחנו חושבים שהשפעה גומר הפוך ממה שהוא אמר. האישה כן שווה יותר. אבל רגע, למה זה הולך, דמי שבח לדות, הולך לבעל? האם, עכשיו אני אסור קצת מוזר, למי שיולדת, שזה בעצם היא יולדת לבעל, אוקיי, זה לא בדיוק נכון, אבל בעצם הכוונה כאן, למי שיולדת משבחת, השבח הולך אליו? ואין לעצמה בשבח ולדות כלום? מה פתאום, okay, זה, הוא, הוא, הוא בתיאום פמיניסטי כזה, כאילו, למה אתה משמיט את האישה מהתמונה? מה, השבח בגוף שלה זה לא שייך לפחות באופן חלקי לגוף שלה ולא לבעל? כאילו, זה ברור שזה שניהם, כאילו, למה היא גדולה יותר? כי הוא הכניס אותה להיריון, אבל היא גם, זה, זה הגוף שלה. ושוב, הגוף שלה זה בנפרד מבעלה, כאילו, הוא, אין לו בעלות על הגוף שלה. אולי הוולד, נגיד, טוב, התורה נתנה את הוולד לבעל, הוא אומר, מה פתאום שכל השבח הולך לבעל? אלא, אז כאן, בואו נקרא, זה המילים של המשנה, שמין את הוולדות נותנים לבעל, זאת אומרת, זה לא איך עורכים את השלומה לפי זה, אלא מי מקבל את התשלום. אז כשהוא אמר במשנה, כן, וזה יותר מה שהוא לא עונה, שמין את הוולדות כמה הם יפים ונותן לבעל, הוא פתאום מוסיף את עניין הבעל. מה הוא אומר בעצם? הוולדות, וזה שהיא שווה יותר, כאילו, כי יש לה ולעד בפנים, אוקיי, okay. זה הולך לבעל, זה התשלום בתורה. אבל שבח בלעדות חוקים, אבל זה שעכשיו היא שווה יותר, כי יש לה נפח יותר, כי היא גדולה יותר, בגלל ההיריון, זה חוקים 50-50 בינה לבין הבעל. כלומר, יש תשלום שמגיע ישירות לאישה. וזה מעניין בכלל, כאילו, כמו שדיברנו על הפרה מקודם, על בעניין הזה, כאילו, מה... מה גורם כן, לגידול של האישה בזמן ההיריון, האם זה היא, האם זה ההיריון, האם זה, כן, עד כמה הבעל שותף בזה, עד כמה זה היא, ובעצם היא תקבל לפי זה חלק מהתשלום לפחות של השבק, לא של הבלד, אבל של השבק. נמי אחי, ברייתא לחזק, כמו שהיה ברייתא לחזק את רבא, רבא יש ברייתא לחזק את רבא. אמר רשב"א וכי אישה למי שיולדת משבחת, הנה זה בדיוק המילים שהוא אמר, ואין לעצמה בשבח ולדות כלום, אלא שמין נזק בפני עצמו וצער בפני עצמו, כמה מוסיפים עוד משהו, שזה הנזק שנגרמה לאישה. הנזק והצער בפני עצמו, וזה הולך לאישה בעצם, שמין את הוולדות ונותנים לבעל, הוולדות הולכים לבעל, ושבע וולדות חורקים, אוקיי? אז יפה, זה ברייתא שמחזק את הקריאה הזאת. השתי שתי קריאות לגמרי שונות בדברי רשב"א. שניהם מעניינות לגבי הקשר של האישה לתמונה בעצם, כן? ואחד, מה הערך של אישה בהיריון, ובעצם האם יש ערך נחותה, לפי הפירוש השני זה לא שיש לה ערך נחותה, אוקיי? אבל עוד דקה נראה משהו אחר. קשי די רשב"ג די רשב"ג, עכשיו יש לנו שתי ברייטות, אחד לחזק את רבא, אחד לחזק את רבא, שניהם בהחלט, רשפג, זה לא אותה נקמה, שניהם בהחלט, כאילו זה המילים של רשפג, וזו סתירה לגמרי, ומה הרשב"א? אז מה, כאילו, איך אנחנו נטור את הסתירה בין שתי הברייתות? כאן זה אפילו הכי מעניין לדעתי. לא כאן שקם את כמה שאין במבקר. בסופו של דבר אומרים, גם שתי הברייתות וגם רבא ורבא מסכימים זה עם זה. הם פשוט, כל אחד מתייחס להיריון אחר. יש הבדל בין ההיריון הראשון של האישה לבין שאר ההיריונות. איך? שאלה טובה. הרבה פעמים כשהגמרא אומרת כאן זה וכאן זה, אפשר לפרש את זה כאילו, זה מתאים לזה וזה מתאים לזה, או אולי הפוך. אז הסטנדרטי זה להגיד, בהיריון הראשון של אישה, היא מאוד מסוכנת, אנחנו לא יודעים איך היא תשרוד הריון. ברגע שרואים שהיא שורדת בהריון ראשון, כבר בהריונות הבאים, היא לא יורדת בשווי, כאילו בערך שלה, אוקיי? כי ראינו שהיא כבר שווייתה, אז בעצם זה שאומר שהיא שווה פחות, בזמן ההיריון, זה הריון ראשון. בשאר ההריונות היא שווה אותו דבר, ואז כבר אפשר לדבר עם השבע הפלדות חוקים, אוקיי? Okay? ואז זה, זה שני עניינים בעצם, שונים, וכל אחד ב, בסיטואציה אחרת. רבינו ברוך אומר דווקא הפוך, אוקיי? Okay? והוא אומר שבהיריון הראשון היא כבר עולה בערך, כי אנחנו רואים שהיא יכולה להיכנס להיריון. וזה דווקא מעלה את הערך שלה. בשאר ההריונות זה לא מעלה ערך בכלל, זה שהיא יכולה להוליד זה לא... זה לא מעלה אותה באיזושהי צורה, זה סתם מעניין לחשוב שיש לו דעה אחרת ואנחנו נמשיך. אוקיי. עכשיו, עכשיו שואלים לפי הבנת רב, אוקיי? לפי הבנת רב, אבל לגבי שבח פלדות חוקים, אז רבנה דאמרי שבח פלדות נמי לבעל, בטח כאן כמה חוקים ואומרים, לא, שבח דמי, כאילו השבח, הכל הולך לבעל, מה הייתה עם, למה זה הכל הולך לבעל ולא חמישים חמישים? כי דתנא. כפי שמופיע בברייתא הזו, אבל משנה הזו. ממש מה שנאמר ויצאו ילדיה, אין יודע שהיא הרע, עכשיו זו דרשה לפסוק. הרי כתוב, יצאו ילדיה, אוקיי? אז לא צריך להגיד שמדובר באישה הרע, ברור שהיא בהיריון אם יצאו ילדיה. מה צריך לומר הרע? לומר צריך לשבת הריון לבעל, להגיד לא רק שאדמית לדור לבעל, גם הוסיפו המילה הרע בפסוק שבאמת מיותרת, כדי להגיד ש... שבח הריון, הולך לבעל, שבח הריון זה אותו דבר, כמו דמי, כן, השבח ולדות. ורשב"ג, מה הוא עושה עם הפסוק? היי הרע, מאי דרש בי? מפאי אלי לכתנאי" הוא צריך את זה לדרשה אחרת. רב אליעז בן יעקב אומר, לעולם אינו חייב עד שיקנה כנגד בית ההיריון. האיש הזה לא חייב על ולדות, אלא אם כן מכה את האישה כנגד איפה שכן, בבטן שלה. איפה ש... אז הוא מכה אותה בחוץ, שם, באזור של הוולד. אמר פאפה, רק שתבינו, לא תהיה כנגד בית הרעיון ממש, הוא לא חייב להיות ממש איפה שהאבלד, אלא כל אחד עשה לי בשכמה לבלד, ואפילו כי יד זה לא. אנחנו מדברים על כל אזור שבאמת ישפיע על אבלד. אם זה יד או רגל שלה, ואז מת אבלד, אנחנו לא נחייב את האיש, כי זה לא קשור. זו גם שאלה מעניינת, מה קשור ומה גורם להפלה, וכן, יכול להיות משהו פסיכולוגי, לא יודעת. אוקיי? Okay, אבל הם, כן הוא טוען אם זה יד או רגל, אז לא, אבל כל מקום אחר יכול באמת להשפיע. עכשיו אנחנו עוברים לעניין השפחה ונשחרה, או הגיורת, שזה באמת גר או עבד, נכון? למרות שזה לא מה שכתוב. עכשיו, דיברנו על מקרה שבעצם, אז הבעל הוא גר והוא מת. עכשיו אין לו יורשים, כי אין לגר יורשים, ו... כן, אלא אם כן הוא הוליד ילדים אחרי הגיור, אבל אנחנו מדברים שהוא לא הוליד ילדים אחרי הגיור, ויש טבלה לזה, אז מזיק פטור, לא משלם שום דבר. כן, אם זה גבר רגיל, לא גר, כאילו גבר שנולד יהודי, או לא אוהב משוחרר, עצם זה הולך ליורשים. כאן אין יורשים, אז הוא זוכה בזה. אמר רבא, לא שנו אלא, וכאן יהיה לנו עוד מחלוקת בנושא הזה. רבא אומר, לא שנו אלא שחבר בה בחיי הגיר, ומת הגיר. החבלה צריך להיות כשבעלה עדיין בחיים, כדי שההלכה הזו ייכנס לתוקף. זאת אומרת שהמזיק פטור. ואז מת הגר לפני שהוא שילם. אבל כיוון דחב הבא בחיי הגר, זכו בגר. כיוון דמי, אוקיי? וכיוון דמי את הגר, זכו בגר בעצם. בזמן החבלה זה הולך לבעל, זה, כן, כי הבעל בחיים, ו... בגלל שהוא לא שילם עד שהגר מת, בעצם הוא לא צריך להביא את השלום, כי כל נכסי הגר יהיו הפקר. אבל הבעל, הבעל, לאחר מיטת הגר, דחי אלה יהי בגביו. אבל אם הבעל כבר מת לפני, בואו נגיד, כן, הוא הכניס אותה להיריון, ועכשיו הבעל מת, ואז האישה מקבלת את המכה הזאת, ש... אוקיי? לזה. אז עכשיו, מה קורה? במקרה הזה, היא מקבלת את התשלום, כאילו בדרך כלל זה הולך לבעל, אבל אם אין בעל בזמן ההקעה, הרי האישה זוכה בדמי עוולת. כאילו, אם הוא בחיים, אז אנחנו לא מעבירים את זה לאישה אחרי שהוא מת, אבל אם הוא לא הולך בחיים במעשה, זה הולך לאישה, זה רע, רע הבא. הוא מחייב בשלום אליו לדידה, ואז המזיק לא פטור מתשלום. אז הוא אומר שהמשנה לא מדברת על מקרה כזה. אמר רב חיסטה, מר רי דחי, כאילו, מי שאמר את העמרן הזה, כאילו, אומר לרבא, עת וולדות זכר איננו וזכי בהו. הוולדות זה לא שיש, וכאן הוא נוגע לנקודת, כל נקודת העניין של הוולדות, שאמרתי בהתחלה. הוולדות הן לא ממון בעלים, זה לא כמו בעבד, כן? שהוולד יש בזה שווי כספי. זה לא שאנחנו רואים ילדים של אישה עם שווי כספי. זה לא שזה... מה הוא אומר במילים האלו? צררי. צררי זה חבילת ממון. זה לא שזה כאילו ממון, שוולד שווה ממון. ואז בעצם אם לא נעביר את זה לבעל, נעביר את זה לאישה, כאילו, אם הוא לא בחיים בכלל. אוקיי? והוא אומר בעצם... זה זכות ממונית שיש לבעל לקבל תשלום כזה, זה מה שהתורה חידשה. ולכן שוב, אם השור עושה, הוא לא משלם, כן, הבעלים לא משלמים, כי בעצם זה רק דין מיוחד שיש, זה לא שהם שווים ממון, זה בעצם שיש זכות ממונית לבעל לגבור את זה. אם אין בעל, אז אין זכות, כאילו הזכות ניתנה ניתן... לבעל. ולכן הוא אומר, אם הבעל מת, אלא ייתה לבעל, אם הבעל בחיים, זכי לרחמנה, לא ייתה לבעל לא. אם הבעל לא בחיים, אז האישה לא מקבלת תשלום, כאילו אין תשלום. התשלום הזה הוא המצאה של התורה הספציפית לבעל. אם אין בעל, בזמן החבלה, אז אין, אין תשלום בכלל לאישה, אז האישה לא תקבל את זה במקרה הזה. כן, אז יש לה מחלוקת מה קורה אם הבעל לא בחיים בזמן החבלה. לפי רבה, האישה תקבל את זה, לפי רב חיסטה, היא לא תקבל. עכשיו מביאים קושי הרע. מתי. כתוב במקורת הנה, היא כת האישה ויצאו לידיה, זה מה שראינו מקודם, נותן צע, נזק וצר לאישה ודמי ולדות לבעל. אין הבעל נותן ליורשיו, אוקיי, כאן יש יותר. אם הבעל לא נמצא אז נותן ליורשע, אין האישה נותן ליורשע. זה, כן, זה לא גר או מחזיק. הייתה שפחה ונשתחררה, או גיורת, זכה. עכשיו, כרגע מבינים, זה המשפט החשוב כאן, זכה זה כאילו זכה כן, שרק הוא זוכה בעצם, ולא האישה, שאין דרך לאישה לזכור. אז, ולפי רבה, האישה כן זוכה במקרה שאין בעל בחיים. אז אמרי, ומי עדיף ומי אם כאילו למה הקשית כמה, זה לא שונה מהמשנה? דאו קימנה שחבר בה בחיי הגר ומת הגר. אפשר להגיד שהמקור התנאי הזה דיבר, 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 במקרה שחבר בה כשהוא עדיין היה בחיים, ולכן הוא זכה. זה דרך אחד לפלש. אז החינמי, נגיד אותו דבר כאן, שכבל בבחיי הגר, הוא מת הגיל. אבל אם הוא מת לפני, אז אולי היא כן זוכה, אוקיי? זה פשוט לא, לא התעסקו במקרה הזה, כמו שאמרנו במשנה, ואז זה לא קושי. אי בעדיהם, האפשרות שנייה, שאפשר לקרוא את זה בצורה אחרת, לאחר מיטת הגר, שמדובר באמת לאחר מיטת הגר, וכתוב, הייתה בן ונשחררה וגיורת זכה, אוקיי? מה הכוונה זכה? שני, זכתה. פשוט שימו את זה בנקבה. תתקנו, תוסיפו ת' תף, ונגיד, אה, הכוונה ל' אם הוא לא היה בחיים בזמן החבלה, היא זכתה, ואז אפשר להסביר את זה לפי רב. עכשיו אומרים, לא עם הקטנה, כי עכשיו אנחנו בעמוד ב', עכשיו מציעים שאולי כל העניין הזה זה מחלוקת תנאים, מה שרבא ורב חיסטר חלקו לאחר שמת, כן, אם מת עבר לפני החבלה, אז האם זה הולך לאישה, אם זה לא הולך לאישה, אולי זה מחלוקת תנאים, ובואו נראה. כתוב במקור תנאי, בת ישראל שניסית לגל ונתעברה ממנו וחבל בה וחיי הגל, זה לא המקרה שהם חוקים עליו עדיין, נותנת דמי ולדו לגל, זה די ברור, הגר מקבל את התשלום, הוא האבא. לאחר מיטת הגל, מה אם זה לאחר מיטת הגל שחבלו בו, שזה בדיוק נקודת המחלוקת מרבה ורב חיסטה, בברייתא אחד, תניחדא, כתוב חיה, ותניחדא פטור אה. זה בדיוק המחלוקת. אחד כתוב, כן, <חו> לאחר מיטת הגל חייב פטור. אז מכאן זה משמע שיש מחלוקת עניים בדיוק בנושא שרבא ורבא חלקו בו. אז אומרים, My love נינו, מה אליו תנאי נהנו? אז זה בדיוק זה, כן? זה מחלוקת עניים. אז עכשיו אנחנו נגיד, תלוי אם מסתכלים ממשקפיים ממש, של רבא או ממשקפיים של רב חיסטה, ותראו בעוד שניה. לרבה ודאי תנאי, כאילו רבה שאומר שהחבר בחיי הגר זה הולך לאישה, בטוח שכן החייב זה זה הולך לאישה, ואין לו דרך להסביר את הפטור, כאילו אין שום סיבה לפתור, לפי רבה, ולכן לפי רבה אם נסתכל לפי הנקודת עיניים שלו, הנקודת מבט שלו, חייבים להגיד שהמקור השני זה לפי רב חיסטה, וזה באמת מחלוקת עני. אבל לרב חיסטה אפשר להסביר את שתי הדעות בצורה... שמתאים לשיטתו בלבד, ואז זה לא מחלוקת תנאים, לאו דווקא מחלוקת תנאים. איך נסביר? וניתן שתי אפשריות. לרב חיסטה מילי מתנאי, לא חייבים להגיד זה מחלוקת תנאים. אפשר להגיד לא קשיא, הרבנן הרשב"ג. אפשר להגיד שכי שכתוב פטור זה רבנן, ואיך אפשר להסביר? שמדובר בשבח ולדות, ובעצם בואו נסביר, אוקיי? אז קודם כל בואו נז... הגמרא לא בדיוק מבינה עדיין איך, אז בואו נקרא... איר אשבג, מי אירי הלך הר מיתה? אה, לא, אוקיי, בואו נסביר לפני זה, סליחה. אז רבנן יגידו פטור בעצם, כי שבח ולדות, מה הוא אמר? כמו אדמי ולדות, הכל הולך? לבעל. אז אם אין הבעל, אז לא. ולפי... כי שוב, לפי רב חיסטה, האישה לא מקבלת, נכון? למה כתוב חייב, אם כן? כי שבח ולדות לפי רשב"ג, אוקיי, שוב, זה תלוי איזה הבנה הולכים, אבל מה למדנו? לפי רבא, שבח ולדות, חצי חצי בין האישה לבין הבעל. אז אם האיש, האיש לא בתמונה, האישה תקבל את השבח ולדות, נכון? אוקיי? אז ככה, אומרים, אבל רגע, אי רשב"ג מעירי על האחר מיתה. אפילו, כאילו, שם הברייטות קולקו בעניין של האחר מיתה. אבל אפילו מחיים נמי לפלגה. אבל גם רשב"ג חולק כשהוא עדיין בחיים. גם אישה תקבל חצי. אז אומרים, לא, מחיים היא לפלגא לאחר מיטה כולה, החידוש כאן, שהיא תקבל במקרה הזה, כן. אם הוא בחיים, אז השבח ולדות, כן, זה שיש לה נפח יותר גדול, אז זה 50-50, אם הוא עדיין בחיים. החידוש של הברייתא לאחר מיטה, היא תקבל את כל הסכום של השבח. כי הבעל לא נמצא, את זה היא תקבל. דמי ולדות, היא לא תקבל בכלל, כאילו, כן? אבל השבח ולדות, זה המחלוקת כאן, אוקיי? האם היא תקבל את כל השבח בלדות, וזה רק לפי רשפ"ג, שחושב ששבח בלדות אליה. תנא כמה חושבים, כמו שדמי בלדות לא הולכים אליה, הכל לבעל, גם השבח בלדות לבעל, ולכן פטור. אז הפטור בחייו זה רבי, חכמים רשפ"ג. זה אפשרות אחת. עכשיו, איפה אני? אוקיי. אי בעת איימה, אפשרות שנייה, הרשב"ג. אולי אפשר להסביר גם את הפטור, גם את החייב לפי רשב"ג, ואיך? כמה שבח ולדות, כמה דמי ולדות. אה, שהחילוק זה שבח ולדות הוא חייב, והפטור מדבר על הדמי ולדות, וזה רשב"ג, זה הכל רשב"ג, שתי הברייתות. אז עכשיו אומרים ככה. ואומרים משהו, קצת קשה להבין את ההבא מן הגמרא, מיד תדחה את זה ותסביר. אז לכן אני לא אעסוק יותר מדי בלנסה להבין למה הגמרא חשבה ככה, אבל אמרי משבח ולדות לישמע לדמי ולדות. כאילו, אם כבר רשב"ג חושב ששבח ולדות חוקים חצי חצי, למה הוא לא חושב אותו דבר לגבי הדמי ולדות? כאילו, השווי של הוולד ולא השווי של הנפק של האישה. ומדיל רשב"ג על לרבנה, ואם באמת רשב"ג סוברים ככה, למה לא, החכמים לא מסכימים א ואז גם דמי בלדות. אז אמרי, שזה קצת מוזר, כי זה בדיוק המחלוקת ביניהם, וגם רשב"ג אמר את החילוק, אבל בואו נסביר עכשיו. אמרי, לא שבח לידות תשייך הידה בגביו זכי בהו בכול. דמי בלדות הלא שייך הידה בגביו לא זכי בהו כאן. השאלה, אולי אני הייתי צריכה להבהיר את השאלה. השאלה ספציפית לאחר מיתה, כאילו, אם לאחר מות הבעל, זה אוקיי, אולי זה גם יותר הגיוני אם נחשוב על זה ככה, אם לאחר מות הבעל, האישה תקבל את השבח בלדות, אז אולי היא גם תקבל את הדמי בלדות, לא במקרה רגיל, אבל במקרה שהבעל לא בחיים והוא גר ואין יורשים, כאילו, וגם הוא לא היה בחיים בזמן החבלה בכלל, כן, שזה, אז, אז אם כן, אולי אם היא כבר מקבלת את השבח, אולי היא תקבל גם דמי בלדות, ואולי, אם רשב"ל אומרים את זה, אולי גם יסכימו ספציפית במקרה הזה. ואז אומרים, לא, יש הבדל בעצם, כי... שבח ולדות יש לה שייכות לזה, הדמי ולדות זה לא, כי זה משהו שהתורה הספציפית זיכתה לבעל, אוקיי? Okay? ולכן היא לא תקבל את זה. בא הנה רבייה בסבא מרבנן. עכשיו יש לנו, אם כבר אנחנו בעניין של הגר, אנחנו מדברים על עניין אחר של גרים. המחזיק בשטרותיו של גר מהו. הגר מת, כל הדברים שלו הם עכשיו מישהו בא ולוקח שטר של הגר. בשטר כתוב שיש שיעבוד קלטה לאותו גר. האם אפשר, כן, מאן דה מחזיק בשטר, אדעתא דארא הוא דה האם הוא התכוון להחזיק לא בנייר, אלא במה שכתוב שם, בקרקע? עכשיו, הוא בערה הלא החזיק, אבל הוא לא עשה שום חזקה בקרקע, ואם כן, הוא בעצם בפעולה הזאת שלקח את השטר, בכוונה להחזיק בקרקע, אבל זה לא אקט של חזקה בקרקע להחזיק שטר, אז הוא בעצם לא עשה כלום. או, האם אנחנו אומרים, כן, ואז הוא שטר ענמי לא קנה, דליו דעת אשתרה, הוא לא התכוון לניער, הוא לא רצה לזכות בניער, הוא רצה, כן, בקלף, הוא רצה את הקרקע, אבל הוא לא עשה חזקה בקרקע, אז הוא יצא, לא קיבל כלום. או דליו דעת אינם <נמי> היא <השטרה> או האם אנחנו אומרים, הוא ניסה חזקה על, השטרה, על הקרקע שהוא לא יכול. אבל הוא אולי התכוון גם להחזיק בשטר, ואם כן, הנייר, כאילו שיש בזה שווי הרבה פחות מהקרקע, אבל יש לזה ערך משהו, אולי הוא כן זוכה בנייר ספציפית או בקלף. אז אמר לי, אני מור, מורי, וכי לעצור על פי צליחותו, הוא צריך, כאילו הוא אומר, מה, הרב, מה אתה אומר? כאילו, מה, הוא צריך את זה לכסות, כאילו, מה הוא יעשה עם הנייר הזה? צריך את זה לכסות איזשהו כלי, כאילו, במה מדובר? אמר לה, לצור ולצור, הוא אומר, כן, זה בדיוק מה שחשבתי, אפשר להשתמש בזה לכל מיני דברים. אוקיי, אז זאת שאלה, אין לנו תשובה. אז אמר רבא, רבא עכשיו דיבר על עוד עניין. משכונו של ישראל ביד גר, אוקיי? הגר הלווה למישהו משהו, ולקח משכון מהמישהו הזה, מהישראל. הוא מת הגר. הוא בא ישראל אחר והחליקו, אז מישהו בא לבית שלו, אה, כל הנכסים שלו הפקר, אני אקח. את המשכון, את השעון שנתן לו הלווה. מוציאים אותו מידו, אין לו שום זכות לזה. מה הייתה עם מה? קבד דמי לגר, פקל איש יעבודי, זה לא. בדרך כלל מה שבידי הגר הופך ליד גר. אבל זה לא היה בידי הגר ממש, זה היה בבית שלו. אבל זה בעצם שייך ללווה. אז ברגע שהוא מת, זה הוחזר ללווה, למרות שזה יושב בבית שלו, אז מי שלקח לא זכה בכלום. אבל המקרה ההפוך, משכונו של גר ביד ישראל ומת הגר ובא ישראל אחר והחזיק בו. זה קנה כנגד מהותה וזה קנה את השער. אם יש משכון של גר, הגר לבא כסף, והוא השאיר משכון עם, הלו... עם המלווה, והגר מת. עכשיו, המשכון שייך לגר, אבל זה גם שייך למלווה. למלווה יש כוח, כאילו הוא לא קיבל את ההרוואה חזרה, הוא יכול ל... ל... לקחת את השעון לעצמו. אז אם את נכנסת לבית ולוקחת את השעון הזה, אז אנחנו יכולים להוציא ממך, בואו נגיד השעון היה שווה 1,000 שקל וההלוואה הייתה 500 שקל אז בעצם את זוכה ל-500 והבעלים זוכים ל-500, אוקיי? אז זה בעצם, זה קנה כנגד מאותיו וזה קנה את השער. כאילו מי על המלווה קיבל את כל כנגד המאות שהוא הלווה לו ועד שלקחת את זה קנית את השער. בעמיים. אבל רגע למה אנחנו לא אומרים משהו די פשוט? הרי איפה המשכון? המשכון בוא נגיד בבית של, um, של יעל, אוקיי? אז עכשיו, את רוצה לקחת את זה לעצמך, אבל ברגע שמת הגר, המשכון הופך ל... לגמרי של יעל. למה? כי תקנה לחצרו. נגיד שהחצר של יעל, זה שזה נמצא בחצר של יעל, זה... ו, ועכשיו הפך להקל, כאילו בוא נגיד חצי חצי הפקר חצי, שייך ליעל לי באופן אוטומטי, והחצי השני שייך אליו באופן אוטומטי, כי החצר שלה קנה. כי אם אני שמה משהו בחצר, למדנו את כל זה בגיטין, נכון? אפשר לזרוק את הגט לחצר של האישה. זה כאילו שהיא קנתה את זה עם ידה, כי חצר היא יד בעצם. אז למה החצר שלה לא קנה? תהמה רבי יוסי ורבי חנינה, חצרו של אדם קונה לו שלום, מדעתו, אפילו אם הוא לא יודע מזה, החצר יכול לקנות. אז אמרה, החבאה יסקינא אנדליטי, כנראה מדובר כאן קשיי. את נכנס ולקחת את זה מהבית של יעל, את הדבר הזה, וזכית לחלק מזה. הרי זה במקרה שהיא לא הייתה בעיר. כל היכד היא <אח> איתה <אח> לדידה דיבה עם מקנה, מה זה קנה קנה? קנה לנמי חצרו. איך זה עובד? קניין חצר רק עובד במידה ואני הייתי יכולה לקנות את זה בעצמי, וזה בתוך החצר שלי. אם אני בעיר והייתי יכולה לקנות את זה, אז החצר שלי יקנה. אבל קולח דליטי לדידי, דיבי הוא למקנה לא מציג פאנה. אם אני לא בעיר, אין לי יכולת לקנות את החפץ. אז בגלל זה, חצרו נעמי לא קניה. ולכן מסבירים שכשמישהו בא מבחוץ וזוכה בזה, זה רק בתנאי שבעל הבית לא בעיר. אם בעל הבית בעיר ובפוטנציאל יכול לקנות, אז החצר קונה. החצר לא יקנה אם הבעל רחוק. והלכתה, דליטי בחצרו דלא קנאה. ועכשיו הם אומרים שההלכה היא ש... רק שנייה, אני סוכרת שיש משהו מסוגל. רק שנייה, עונה. לא כן. אז מה שאומרים... יש כאן אינו לא מונח... זה לא הייתי בחצר רק שנייה. שלא יכול לקנות בקניין חצר. אפשר להפסיק קונה משהו. משהו 아, נכון. כן, אז אומרים שההלכה היא שרק אם לייטה בחצרו לא קנה. בסופו של דבר, אם זה, הם פוסקים נגד מה שאמרנו לפני דקה, שאם זה נמצא בחצר שלי ואני לא בעיר, זה עדיין קונה. כאילו, אני קונה את זה. ולכן, בואו נגיד שזה בחצר של יעל, ואת תפסת את זה. אם זה בחצר של יעל, אפילו אם יעל לא בעיר, את לא יכולה, את לא מקבלת כלום. באמת, החצר שלה קונה, קונה, אפילו שהיא לא בעיר, לא נגד מה שאמרנו לפני דקה, כאילו הם פוסקים הלכה נגד מה שכתוב, ואם זה לא בחצר שלה, אז את יכולה לקנות מה שלא כנגד המעוד, אוקיי? אם איכשהו זה לא היה בחצר. משנה, החופר בור, עכשיו אנחנו מתחילים דיני בור. ממש בסוף השיעור נתחיל את העניין. החופר בור ברשות היחיד, הוא פתחו לרשות הרבים. בור ברשותי, אבל יש כניסה לבור מהרחוב, מה, מה או ברשות הרבים ופתחו לרשות היחיד, או הבור ברשות הרבים, אבל הפתע זה מהצד של הבית שלי. או ברשות היחיד ופתחו ברשות היחיד אחר, חייב. Okay, צריכים להבין שבשני המקרים השוני, האחרונים, שהפתח לרשות היחיד, או, כן, גם בר... נמצא ברשות היחיד, וגם הפתח ברשות היחיד, אז רש"י אומר, והבקיר רשותו. צריך להגיד אחרת זה לא מובן, כי למדנו את זה כבר. כן, שהוא הבקיר את הרשות, לא את הבור, ואם כן, כאילו החור פתוח, למרות שנראה שיש הבנות שונות של המשנה, ולזה נגיע מחר, אבל בכל המקרים האלו חייבים. אז זה לא בדיוק ברור עדיין זה בסדר, לא בדיוק הבנו את כל המקרים במשנה, אבל עכשיו מביאים פרייד. רבנן. החופר בו ברשות היחיד, ופתחו לרשות הרבים, אוקיי, okay? אז הכניסה זה מרשות הרבים, אבל זה בתוך רשות היחיד שלי. חייב, וזהו בור האמור בתורה, אוקיי? Okay? דברי רבי ישמעאל. עכשיו מגיעים למחלוקת בסיסית שהגענו בזה קצת לפני כן, אבל עכשיו אנחנו ממש לומדים את זה. לפי רבי ישמעאל, המקרה הקלאסי בתורה, זה בעצם כשיש תקלה ברשות הרבים. כי הפתח לבור ברשות הרבים, זה המקרה הקלאסי, אוקיי? Okay? רבי עקיבא אומר, הבקיר רשותו ולא הבקיר בורו, זהו בור האמור בתורה. אז בעצם רבי עקיבא אומר לו, לא, מה המקרה של בור בתורה שהבור שייך לי, נכון? לפי רבי ישמעאל, הבור לא ברשותי, או הכניסה לבור לא ברשותי, כאילו הכל ברשות הרבים, או הכל או חלק, נכון? ובדיוק באיזה מקרה הם חוקים אנחנו נאמן את זה יותר לעומק מחר, אבל רבי עקיבא אומר, המקרה הקלאסי של בור זה בעצם אני הבעלים של הבור, נכון למדנו? שלביא רבי ישמעאל אם אני הבעלים של הבור זה דיני שור, לא בור, ויש לזה כל מיני השלכות. או פתרון מכלים, שאו לא פתרון מכלים, נכון? אז לפי רבי ישמעאל אני לא הבעלים של הבור, או לא איפה שהכניסה לבור. אבל לפי רבי עקיבא, אני עדיין בעלים של הבור, אבל שמתי את הבור שלי ברשות הרבים, כי הפקרתי את הרשות. ואז יש בעיה, כי המשנה הביאה כל מיני מקרים, ואין, זה לא זה או זה, זה לא רבי עקיבא, אבל זה לא רבי ישמעאל. אז אנחנו נצטרך להבין ונראה הבנות שונות מחר, באיזה מקרה... כאילו נפרק יותר את רבי ישמעאל ורבי עקיבא ונמצא עם מי בעצם את המשנה שמביא את כל המקרים האלו ומה הדעה. Okay, אז זה ממש התחלה, אנחנו נלמד את הכל מחר. בואו נעשה חזרה על הדף. התחלנו עם ההבדל בין שור ואדם לגבי תשלום ולדות, דיברנו על האם באמת יש מקרה שאולי שור כן משלם את דמי ולדות, והגענו סוף סוף רק לאם זה שכחה ולא אם התכוון לאישה. אז עברנו ל... שבח ולדות הוספנו, זה לא רק דמי ולדות, זה גם שבח ולדות, אז ראינו שתי הבנות שונות בדברי רשפג, ומשם עברנו לכאילו דנו בזה וכל האפשריות להבנת דברי רשפג, ואז עברנו לגר, וזה בעצם היה כל שאר הנושא שלנו, זה גר, האם יש הבדל בין רבי רוב אכיסטה, כאילו האם, אם הגר מת בשעת, כן, לפני החבלה, האם הדמי ולדות הולכים לאישה או לא, או אולי השבח ולדות הולך לאישה, כאילו זה, דיברנו, ואז דיברנו על כמה דברים אחרים של גר, זה שגר בעצם הופקרו כל נכסה בשעמיתתו, יש לזה כל מיני השלכות לגבי משקון, לגבי uh, מי שמחזיק את השטר של הגר, מה התכוון, ומה הוא זכה בו, במה הוא זכה, ואז התחלנו את דיני בור, ואת זה נראה בשיעור הבא, ונאחל לכולם יום טוב ובשורות טובות.